מה מייצג לתת, מה עבורך המשמעות של לתת ליד? כאילו לא, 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 לא מה עבורך המשמעות. מה אתה חושב שעבורה, לא מעניין, אתה, תקשיב, לא מעניין מה אתה חושב מה זה לתת ליד. מה אתה חושב ש... איך אתה חושב שהיא מתייחסת ללתת ליד? להחזיק ליד. מה שעובר לי בראש זה שיש סיכוי, היא מחבבת אותי, יש חיבה, יש קרבה, אני לא דוחה אותה, את זה אני יודע, אני מחזיקה איתי את היד. לא, אתה לא הבנת מה שאלתי. שאלת? מה, אם הייתי אומר לה, תגידי לי. כן, מה זה אומר לך? מה זה אומר לך לתת יד? איך את חובה את זה? כמה את חובה את זה? כ... שיש בינינו משהו. שיש בינינו משהו. רומנטי. אוקיי, מבחינתה להחזיק יד זה רומנטי? כן. חזיק יד, שובר רומנטי. מבחינתך, לא משנה מה אתה בראש שלך יש לך. מבחינתך זה לא רומנטי בכלל, רק משהו. אני לא יודע אם היא חושבת, זה מה שאני חושבת. נניח, נניח, אתה חושב שהיא חושבת שלהחזיק יד זה רומנטי. אוקיי, עכשיו תראה, יש באתר המון מאמרים, אני עכשיו עושה לך שיווק. יש באתר המון מאמרים שמדברים על הנושא של השכנוע. של השכנוע. עכשיו בעיקרון, כדי, עכשיו, כדי לדחוף רעיון, אתה צריך לתת אותו ב... להלביש אותו במשהו ואז להביא אותו. מה זאת אומרת? בוא נגיד שהיא חושבת שלהחזיק יד זה רומנטי. בוא נניח. עכשיו אתה אומר, אם אתה תחזיק ליד, יכול להיות שתתנגד לרומנטי. היא תגיד, אבל אני לא רוצה איתך שום דבר רומנטי, מה אתה מחזיק ליד? נכון? יפה. זאת אומרת שאם אתה חושב שעבורה להחזיק יד זה אקט רומנטי, אתה בעצם צריך ליצור סוג של, אתה כאילו צריך את הרומנטיקה לעשות, לעשות דברים שהם רומנטיים, אבל פחות, אבל פחות ברור שהם רומנטיים. כאילו, או תעשה, רגע, או תעשה דברים שיכולים להתפרש כרומנטיים קצת, שיכולים להתפרש כרומנטיים הרבה, שיכולים, שמתפרשים 50-50 רומנטיים, ומתפרשים 70 רומנטיים, ומתפרשים רומנטיים. תבין את הבעיה, את המבנה? בערך. מה הבנת? בערך. אני... קשה לי... לדוגמה, אפילו נגיד אתה משוחח איתה. כן. יש, אתה משוחח איתה על העבודה, יש, אתה משוחח איתה על החיים האישיים שלה, ויש, אתה משוחח איתה על החיים האישיים שלה על דברים רומנטיים. כן. אתה אומר לבוא מה... אתה יכול ליצור את האווירה הרומנטית גם בלי זה. מה דעתך אם יום אחד אני ואת נשב ולהסתכל על השקיעה? הכנסת אותה לחוויה רומנטית, בלי לדעת מה. עכשיו אם היא אומרת לך לא, אני לא רוצה, אם היא מתנגדת, אתה אומר, היא לא רוצה רומנטיקה. אבל אם היא אומרת לך, כן, כן, זה יכול להיות לנו נחמד, בסדר, אז אם מסתכלים ביחד על השקיעה, גם אפשר לתת לך יד. כן. אם היא הצליחה להתחבר למסתכלים ביחד לשקיעה, אז זה אומר שגם בראש שלה היא התחברה כבר לחוויה של לתת לך יד. נכון, אבל זה אפילו שלב יותר רחוק מלהסתכל על השקיעה או לשאול אותה שאלה כזאת, כמו לשאול אותה, את רוצה איתי משהו? להסתכל על השקיעה הזה אני חושב. לא, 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 אתה אומר לה, מה דעתך? למה? וגם את זה אתה עושה במדורת. עדיף פה לתת ליד, כי את זה לא תדע מה זה אומר, כאילו... לא משנה מה אתה אומר, מה הבנת על הרעיון? יש פה סוג של מבנה. אני חושב שמה שהבנתי זה שאתה יכול... במקום לעשות את הפעולה הפיזית או את הסמל של מה שאני חושב שהיא חושבת, לבוא מתוך הערך של זה, כלומר, ואז... מהות וצורה, תגיד מהות וצורה. המהות זה רומנטי, הצורה זה להחזיק יד. האם יש אפשרות להלביש את המהות בצורה שהיא שייכת למהות, מה ההפך של רומנטי? לא רומנטי, ידידותי נגיד. האם יש צורה שהיא צורה שעומדת בין הרומנטי לבין הידידותי? Okay. מה יש נגיד לפני לתת ליד? עכשיו זה לא דווקא פעולות, זה גם יכול להיות סוג של נושאי שיחה, סוג של מילים שאתה משתמש בשיחה. מה אתה מבין? כן, הבנתי ש... אתה יכול את המהות להביא בצורות אחרות, את אותה מהות. כן? זה... כן. לא, לא את אותה... כן, אבל כל פעם אתה כאילו עולה ברף של ה... וזה יכול להיות גם כן בדקה, זה לא שאתה צריך עכשיו לעשות סשן של ימים. כן. אתה יכול בדקה אחת, דקה ראשונה, דקה שנייה, דקה שלישית, דקה רביעית, דקה חמישית. כן. אז אתה רואה לאיפה רוח נושבת, אתה רואה איפה עוצרים אותך. כן, אני כאילו צריך ממנה כל הזמן פידבקים שאנחנו מתקדמים, אחרת אני לא יכול לעבור שלב. אתה לא צריך, אתה לא צריך פידבקים, יש שני סוגי פידבקים, יש פידבק של אני רוצה,
יש פידבק של אני לא מתנגדת, ויש פידבק של אני לא רוצה. נכון. אני לא רוצה, זה אחד. אבל יש פידבק של מה עושים כשהיא לא רוצה, למה היא לא רוצה, היא לא רוצה, או שלא נעים לה להגיד שהיא רוצה. נכון. זה נושא בפני עצמו. אבל יש, היא לא מתנגדת, ויש, היא, אתה רואה שהיא גם מביעה התעניינות בדבר. אוקיי. לדבר. אז בוא נדמה, נגיד דוס. שדיברתם, היא גם... אתה מבין, אתה צריך, תראה, מבחינתי תשים וידאו וננתח. אין בעיה, כאילו אפשר לנתח כל פעולה, כל דבר. כן. למה היא אוהבת את השעה הזאת? מה זה אומר? מה... בחוויה שהיא והם בדרך כלל, במצב של לא מתנגד, כאילו של לא, לא מתנגדות, פשוט כאילו פסיביות, והם לא מתנגדות והם לא... רק לא מתנגדות. אולי הן גם רוצות ואתה רק לא מזהה את זה? בהחלט, יכול להיות. עכשיו, איך אתה יכול לדעת לדוגמה? נגיד לפי מה שהיא מדבר... אני לא יודע מה היה ביניכם, אבל נגיד לפי מה שהיא שואלת, נגיד לפי שאתה נגיד, אתה התקרבת לשבת לידה, היא זזה טיפה שמאלה, היא זזה טיפה... לא, היא לא מתנגדת אבל. מה זה? היא לא דחתה, אבל היא לא מתנגדת. היא לא זזה שמאלה, היא לא זזה. נשארה, זה יכול להיות כל דבר, לכל כיוון. ובאמת שם אני כאילו לא יודע אז מה אני אומר. אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה שוחחתם? עבודה, על דברים. רק עבודה? כאילו שוחחת בשיחת עבודה ופשוט התיישבת לידה? לא, מדי פעם אנחנו... משיחת עבודה לתת יד זה דילוג גדול מדי. לא, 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 זה לא היה ככה. מדי פעם חופרים במערכות יחסים קצת, זה היה סך הכל מפגש חברותי ולא... תלמד. יש דיברנו על ענייני עבודה, יש דיברנו על ענייני מערכות יחסים שזה יותר אישי, אבל יש, אבל גם כשאתם מדברים על מערכות יחסים, השאלה היא מה אתם מדברים עליו, תלמד. יש, תלמד רגע, יש דיברנו על מערכות יחסים באופן כללי, יש דיברנו על מה את מחפשת. זה לא מה את מחפשת, דיברנו על דברים מהעבר שלה, דברים מהעבר שלי. בסדר, בסדר, הנה דוגמה נורא. דיברנו על דברים מהעבר שלה, ודיברנו על דברים מההווה שלה. אם אתם מדברים על דברים מהעבר, אומרת, אני רק שיתפתי אותך מה קרה לי, מה אתה קופץ? אבל אם היא משתפת אותך מה היא מחפשת היום, תגיד, ומה את מחפשת היום? ואת יוצאת עם גברים היום? ומי פגשת לאחרונה? אתה מכניס אותה לאווירה שכאילו כרגע היא בחיפוש, אתה מבין? אז אתה כאילו משלים את הפאזל. כן, התשובה של בחוץ זה אני לא... רגע, רגע, רגע. לא משנה, אתה הבנת למה אני מתכוון? כן, אני אומר, גם בתוך השיחה על היחסים... אתה מתקדם כי... אתה גם בתוך השיחה עצמה. כן. גם בתוך השיחה עצמה, לקטע שהיא תשתף אותך מה היא מחפשת. כן. לקטע שהיא תשתף אותך... ואז נגיד ש... עכשיו, דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה יושב מולה ואת אומר לה, איזה גבר היית רוצה למצוא, נגיד, לדוגמה. אז זה גם סוג של משחק, כי אתה רואה עד כמה תהיה תמה בין מה שהיא צעירה לבין מה שאתה חושב שהיא חושבת עליך. כן. אם יכול להיות שהיא תגיד לה, איזה גבר את מחפשת, והדבר הראשון שהיא תגיד לך, אני רוצה גבר לא יודע מה. משהו שאתה אומר, היא הזכירה את זה בהתחלה כדי להגיד לך, אתה לא. כן. או שהיא תגיד לך, אני רוצה גבר אומנותי. הייתה את השיחה הזאת. אוקיי. הייתה את השיחה הזאת. אוקיי. כן. לא, אבל גם השיחה הזאת, אפילו בשיחה עצמה, יש את השיחה שאתה עושה אותה בקטע טכני. יש את השיחה בקטע של יותר באווירה של יותר אישית. זה היה באווירה אישית, כן. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה אני מבין. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אפילו השוויתי את זה אליי. אפילו בצורת ישיבה שלה. ספה, היא יושבת מסתכלת לשם, או שהיא נתתה את הגוף טיפה אליך? יושבת מסתכלת לשם. דוגמה, עכשיו יש לי שאלה, האם יכול להיות שיושבת מסתכלת לשם כי היא ביישנית? לדוגמה, יכולת נגיד להגיד לה, כדי שיהיה להם יותר נוח לשוחח, את תסתובבי טיפה אליי. דוגמה, הנה דוגמה, אם היא אומרת לך לא, אם היא נגיד מתנגדת, אומרת לא, אני נוח לי ככה. דוגמה, אז אתה רואה נגיד סוג של התנגדות, אבל אם נגיד היא כן מסתובבת אליך, אז השלב הבא, אתה נותן לה יד, אתה מבין כאילו, אתה מבין את הכוונה? כן. הרעיון זה לקחת דברים שנראים לך כברורים מעיניהם ולהתחיל לנתח אותם. אפילו, נשמע, אפשר לשתף לי, היה קטע שכן החזקנו ידיים וזה בא ממנה. היא פתאום שמה, היא פתאום עשתה את זה. אוקיי, סתם, קטע שקשבנו, כאילו, יצרנו איזה משהו יחד. ואז...